חוויתם כבר חופשת קרוז? בכל העולם קיימת מגמה של עלייה בביקוש לקרוז, ובישראל נרשמת עלייה של 17% בכל שנה. על פי סקרים, 92% מהאנשים שיצאו לקרוז בפעם הראשונה העידו כי מדובר בחוויה ייחודית ומהנה שיחזרו עליה. 75% מלקוחות השייט הם אכן לקוחות חוזרים. מדוע זה קורה? נמצא איתנו שלומי ברק מאימון הקרוז, שלום לך. היי. אז מה בספינה הופך את הקרוז לחוויה ייחודית? הישראלים הבינו, כמו כל הלקוחות בעולם, שחוויית השייט הופכת להיות החוויה האולטימטיבית, מכיוון שזה מנגיש את כל השירותים אליך ישר לכאן. זאת אומרת, אתה לא צריך, כמו בחופשה רגילה, בערב לחטט רגליים, לחפש בטריפ-אדוויזר, איפה ללכת לאכול, איפה ללכת לבלות. בשייט הספינה מנגישה את כל השירותים ואת כל החוויות ישר אליך. זאת אומרת, בחוויה הקולינרית יש לך אופציות כמעט אינסופיות, כל ערב לחגוג במסעדה אחרת. בידור, אתה לא צריך לחפש בידור ולשלם על כך כסף. אתה מגיע לבידור, כל ערב יש מופע בסגנון ברודווי, אם זה מיוזיקל לדוגמה. ומבחינת החוויות שבספינה, הספינות הופכות להיות משנה לשנה יותר ויותר אטרקטיביות, יותר אטרקציות בספינות, ובעצם הספינה הופכת להיות החוויה עצמה. זאת אומרת, בכל טיול, האמצעי התחבורה הוא בעצם אמצעי שינוע. הוא בעצם הדבר עצמו, אמצעי התחבורה. הספינה, האמצעי התחבורה עצמו הופך להיות הוא החוויה. כן, כן. בניגוד לחופשה רגילה, שאמצעי התחבורה הוא בעצם שינוע ממקום למקום. ספינה, אמצעי התחבורה, הוא היעד שלך. ובכל זאת, מה הם היעדים שנוסעים אליהם? היעדים הפופולריים ביותר אצל הישראלים הם אירופה, שאירופה אנחנו מחלקים אותה בדרך כלל לשלושה. זה מערב הים התיכון, החלק הצפוני של אירופה, שזה הים הבלטי, החלק השני, והחלק השלישי זה הפיורדים של נורווגיה. זה היעדים המרכזיים ללקוח הישראלים, מכיוון שההגעה לאירופה יחסית קרובה לנו. נכון. יעדים נוספים שהם מאוד פופולריים זה הקריבים. קריבים, לאט לאט אנחנו מגלים ש35%, 1-3 יוצא לקריבים, בשילוב עם חופשה בארצות הברית. ויעדים נוספים זה אלסקה, המזרח הרחוק, אוסטרליה, יפן, פריחת הדובדבנים, האיים הקנריים. למי זה מתאים? זה מתאים למשפחות, לצעירים, לגיל השלישי? במילה אחת, לכולם. זאת אומרת, בספינות אנחנו נמצא בחלק מהספינות את כל מנעד הגילאים, מצעירים שחוגגים ירח דבש, ועד מבוגרים שחוגגים את חתונת הכסף, אפילו חתונת הזהב במקרים מסוימים, ומשפחות עם 3 דורות ביחד. נחמד מאוד. מבחינת עלות מול תמורה, זו עסקה טובה? הישראלי הוא לקוח חכם. הוא יודע לכמת את מגוון השירותים שהוא מקבל בספינה בעלות תועלת של כסף. אז אם הוא מחשב את עלות הבית מלון, את עלות האוכל שמסביב, שהוא לא צריך לדאוג לכלום, את עלות הבידור, עלות הפסיליטי, הפינוקים שמסביב שבספינה עוטפים אותו, לכמת את כל זה לקוח ישראלי רגיל יודע לכמת את זה. וכשהוא ממיר את זה לעלות תמורה, הוא מקבל חוויה שמבחינת המשוואה הזאת, התמורה האידיאלית לכסף שלו. לסיום, כיצד סוכן או חברת הנסיעות תסייע לי למצוא את החופשה המושלמת? ניסיון. הרבה ניסיון. זאת אומרת, כשיש לך סוכן מנוסה, שהוא בא מתחום השייט וזה המקצוע שלו, כי כל חברת שייט יש לה מנעד רחב של ספינות, בין 15 ל-20 ספינות, ואנחנו מדברים על לפחות 8 חברות שייט פופולריות בארץ. סוכן ישראלי, שהוא מבין טוב בשייט, יודע להתאים לך את החופשה, כי כמו שדיברנו על זה, האמצעי תעבורה הופך להיות היעד. אז אם בחרת בספינה שהיא לא מתאימה לך, תתקלקל לה החופשה. תודה רבה לך. תודה לך.